לאכול לך? בארצות הברית זה לא שם פופולרי. חנוכה. אמורות תמיד המקוריות שמות ומגיעות אליי, אירי, זה החג שלך, איזה יופי, חג שמח. פתחו קבוצה בוואטסאפ של כל העורכי דין במשרד, והיו שולחים לי לשם תמונות של חנוכיות, סופגניות, שמות לבן, תקראי לבן שלך שמש. בזכות השם משפחה הזה, אני ואמנון נשואים, כי התחלנו בתיכון. אני הייתי בכיתה י' א', אמנון היה בכיתה י' ב', זו הייתה הפסקה הגדולה. ואמנון כזה מדבר איתי, מנסה להתחיל איתי, פתאום חבר שלו אומר לו, חנוכה, יאללה, נגמרה ההפסקה. אה, חנוכה, איזה שם מצחיק. אכלתי אותה. יאללה. לא, הזרקתי את זה פנימה, מה זה? מה זה? מבחין. חתמת תחמי הבאה. וואו. שווה. חג הולדים שמח. חג הולדים שמח.